ראינו בדברי רבנו יונה, אותו יגן על כל ישראל, הרב שלום, שמי שרוצה לעבוד מלך, הוא צריך להיות מיוחד, צריך להיות לו כישורים, צריך להיות לו קשרים, יש לזה כל מיני דברים שאתה חייב להיות כזה, שאם לא, אתה לא שם. יש קריטריונים. אצל הקדוש ברוך הוא אין קריטריונים. כולם אהובים, כולם ברורים. הקדוש ברוך הוא מקבל כל אחד ואחד. ושומע תפילת כל פה. ולא די בזה, אלא שעד רבה ועד רבה. עזב הקדוש ברוך הוא את כל ההרים הגבוהים. למה תרצדו נרים גבנונים, מה חמד אלוהים לשבטו? כל ההרים היו מרצדים ואומרים, עליי תינתן תורה. גבנונים, אומרים חז"ל, גיבנים. גיבן זה בעל מום, למה הם התגאו? עליי ראו שתניח תורה. איפה הקדוש ברוך הוא הניח שכינתו? על ההר הנמוך ומכולם שלא פתח פיו. הר סיני. הקדוש ברוך הוא אוהב את הנמוכים. את דקה ישכו. אל זה הביט, אל עני ונחי רוח וחרד על דברים. זאת אומרת, דווקא שם נמצא הקדוש ברוך הוא. במקומות הנמוכים הללו, אצל אנשים השפלים, אצל אנשים שלא מגביעים עצמם, לא מרגישים עצמם, לא תופסים מקום. מקום ארון אינו מן המידה. לא תופס מקום. זאת אומרת שאצל הקדוש ברוך הוא זה הפוך מבני האדם. לא רק שהוא לא רוצה שהגבוהים, לא רק הם. אלא לא הם, דווקא הנמוכים. וזה האדם צריך לדעת. שהקדוש ברוך הוא שומע תפילת כל פה ומקבל עבודה של כל אחד וגם של הנמוך ביותר. גם אם אדם ירד לשאול מטה, אין אדם שיכול להגיד זהו, אני בחוץ. אין לי סיכוי. אין דבר כזה רבותיי. כי טוב כלב חי מהארי המת, אומר שלמה המלך. דורשים חז"ל, מה זה כלב חי מהארי המת? אפילו שזה כלב וזה אריה. אפשר להבדיל בין אריה לכלב. אריה, זה כלב. אומר אפילו הרשע נמשל לכלב והצדיק נמשל לאריה. רשע חי יותר טוב מצדיק מת. איך? מה ההיגיון? רבותיי, כי צדיק שמת הוא כבר מת, הוא לא יכול לעשות יותר. אבל הרשע שחי יכול לעשות תשובה ולעלות מעל הצדיק שנפטר. זאת אומרת רבותיי, איך הגמרא אומרת? הקדימני זה בשעה אחת לחיי העולם הבא. מבין? מדברים על תנאים, ועל אחד שיקום איש צרורות, שעושה את כל העבירות שבעולם, והלך ועשה תשובה, ומת מתוך תשובה, ודע לאן הגיע, הקדימני זה בשעה אחת לחיי העולם הבא. מישהו יכול להבין מה זה נשמת יהודי, לאיזה גובה היא יכולה לנסוק. יכול להיות הכי נמוך בשפל המדרגה, אבל יכול בשנייה אחת לעלות מלמטה ועד למעלה. בחר רבי ואמר, יש קונה עולמו, שעה אחת. זה עצמו של יהודי. ואצל הקדוש ברוך הוא אין דבר כזה, טוב, לך, לא רוצה לראות את הפרצוף שלך, תעשה את העבירות, לא יראה אותך, לך מכאן, לא יקבל אותך גם אם תחזור בתשובה, אין דבר כזה. לתת תשובה לא ננעלות. אז יש אנשים ששואלים, אומרים, למה כתוב יש דברים שמעכבים את התשובה? מעכבים את התשובה. וכתוב שמי שאומר הכתב ואשוב, ואין מספיקים בידו לעשות תשובה. אז מה תגיד? הנה, יש מצב שהשם לא נותן. אין דבר כזה. מה שכתוב אין מספיקים בידו לעשות תשובה אומר רעל התניא זה לא רק לא יעזרו לו מן השמיים לא יהיו לו סייעתא דשמיא אבל אם ידחוק בעצמו אין דבר כזה תלתי תשובה לא ננעלות בפני שום אדם ויהיה הנמוך ביותר והשפל ביותר ותקחו את הדוגמה הכי הכי מטורפת שיכולה להיות בראש שלכם אני אתן שתי דוגמאות קיצוניות ביותר בואו ניקח דוגמה ראשונה את פרעו כמה פרעו היה רשע? תגידו לי דם, צפרדע, עקינים, ערוב, דבר, שכין, ברד. מי השם אשר אשמע בקולו? לא ידעתי את אדוני וגם ישראל לא אשליח. מה שאתה רוצה הוא עבר. כלום. בז לכל דבר. הוא מסוגל לישון במכת בכורות. ויקום פרעה לילה ממיטתו, למה קם? שמע מכת בכורות. איך אתה יושן? אתה יודע שמכת בכורות ואתה בעצמך בכור. שום דבר לא זז לו. בים, כולם טובעים. וכתוב, לא נשאר בהם עד אחד. שואלים חז"ל, מה זה עד אחד? כולם מתו חוץ מאחד. מי נשאר חי? פרעה. אתם יודעים עד מתי הוא חי? לפי החשבון הוא חי בערך 700 שנה. קראתם ב... כולם בטח קראו ביום כיפור במנחה את מפטיר יונה? מי זה היה המלך פרעה שהיה בנינווה? אותו פרעה אומר המדרש, היה במצרים. נשאר חי עד שמה. והוא
עשה תשובה. איך הוא כך קם מכיסו ולבש שק ואפר? אמר, בואי נה, יש לי כבר עסק הרבה עם היהודים האלה. היה לי כבר עסקים מנביאים האלה, אני לא משחק יותר. והוא עשה תשובה גדולה מאוד. והנה הוא עשה תשובה. תראו לאן, והשם מקבל אותו. מישהו אחר אומר, בואי נה, אני מקום הקדוש ברוך הוא, תלו בעיטה בראש. איך? איך אפשר לקבל דבר כזה? אין קצה ואין גבול. אין קצה ואין גבול. בואו ניקח עוד דוגמה. מי שלמד פעם נביאים, רבותיי, ללמוד מלכים, ספר מלכים, ללמוד דברי הימים, ונראות מה עשה בנו של חזקיה המלך, שקראו לו מנשה. רבותיי, הוא מילא את הארץ בדם, הוא היה שוחט אנשים על ימין בעצמו. הוא מילא את הארץ בדם, כיפשו אותו. הוא ימיד צלם בהיכל. יודעים מה זה? בתוך בית המקדש הוא ימיד צלם. עבדו עבודה זרה. הוא היה עושה כל העבירות שבעולם. הוא היה מכריח את עם ישראל לעבוד עבודה זרה. מה אתם אומרים אחד כזה? אין לו תקנה, גמור, זהו. מה עשה הקדוש ברוך הוא? בא מלך בבל ולקח אותו, והניח אותו בתוך דוד. בישל אותו בדוד, היה דוד ענק, שם אותו בפנים ובישל אותו. עכשיו הוא, הדוד מתחיל להיות רותח, אז הוא מתחיל לרקוד דאנס, תימנית, אוקיי. אז הוא אומר, תראו איזה חוצפן, אלוהי מצרים ענני. לא זמין. לא זמין. אלוהי עמון, אלוהי מואב, אלוהי גיהנם, אלוהי ג'הנם, מי הוא לא הזכיר? כל העולם. שמעו מה בסוף הוא אמר החוצפן הזה, דרך איזה חוצפה הוא פונה. אומר, תראה, נשאר אחד. אבא שלי אמר לי שאתה קיים. תראה, אם אני אקרא לך ואתה תענה לי, סימן שאתה באמת יותר טוב מאלה שהזכרתי. אבל אם אתה לא עונה לי חלילה, אני לא רוצה אפילו להמשיך. אתה, 3 נקודות. מלאכי השרת סוגרים את כל הרקיעים, אומרת הגמרא, כדי לעצור את תפילתו של האיש הזה. חצוף! בוא נדע איך אתה פונה. ככה פונים לבורא עולם? צריך לתגן אותך. מה עשה הקדוש ברוך הוא? ויעתר לו השם וישיבהו ירושלים עלי מלכותו. מה זה ויעתר? ויחתר לו השם. חתר לו הקדוש ברוך הוא מתחת כיסא כבודו חתירה, וקיבל את התשובה שלו. מה קרה? אומר המדרש, הסיר הזה שהיה יושב בפנים, עף כמו חללית, מבבל, מעיראק, נחת בירושלים. בירושלים פתאום רואים חללית נוחתת. סיר יורד מהשמיים. הוא לא יכול ליפול, אם אני פה לא היה מתרסק. הוא יורד לאט לאט. מי יוצא מבפנים? מנשה, מקטסטחי? מאיפה הגעת? מנשה! מנשה הגיע. מנשה חזר בתשובה. ואומר הזוהר הקדוש שמנשה יושב בראש ישיבה של בעלי תשובה בשמיים בגן עדן. תבינו מה שזה. אז אין קצה בגבול. אז תראו כמה הקדוש ברוך הוא רחמיו על כל מעשיו. כמה הוא טוב ומתאים. כמה הוא השתבח שבו והתעלל לעד, נותן צ'אנסים לאדם, אין ספור. נפל, עוד פעם קם, עוד פעם נפל, עוד פעם קם, נפל, עוד פעם. כל הזמן, רבותיי, הקדוש ברוך הוא יושב ומצפה מתי ישוב בני זה אליי. הוא לא מתייאש מאף אחד. רבותיי, הקדוש ברוך הוא לא מתייאש משום יהודי. וישמע האלוהים אל כל הנער באשר הוא שם. מתבונן על האדם איפה שהוא נמצא. ועונה לו. והגמרא אומרת, תדע לך, אפילו גנב שהולך לגנוב, גנב שהולך לגנוב, הוא מתפלל לקדוש ברוך הוא שיעזור לו לגנוב. אתם שומעים את החוצפן הזה? אומרת הגמרא, והקדוש ברוך הוא גם את התפילה שלו שומע. זה מטורף. מה? הוא הולך לעבור על רצון השם, מתפלל לקדוש ברוך הוא בתוך הגניבה שלו, והשם עוזר לו. זה משהו לא נתפס. כי קרוב השם לכל קוריאן. כי קרוב השם לכל קוריאן. וזה כל אחד מאיתנו צריך להבין את הדברים הללו. לפעמים אנחנו נאטמים, מה אני אתפלל, התפילה, ישמעו אותי. לא. קודם כל תדע לך דבר אחד. תפילה תמיד נשמעת. היי, לא תמיד אתה רואה תוצאות? ראית. יכול להיות שעכשיו לא ראית תוצאות. אבל בעתיד, השם שומר לאדם לפעמים תפילות מסוימות שהוא יתפלל, לעוד 20 שנה. שאז הוא לא מתפלל וקח את אותה תפילה, בתוך אותה תפילה מציל אותו באותו צרה שהוא נמצא במקום אחר לגמרי. אז אדם לא מבין מה זה כוח של תפילה. אז תמיד צריך לצפות לקדוש ברוך הוא. תמיד לייחל. תמיד להתפלל. ת,
תמיד לדעת רבותיי שהתפילות שלנו נשמעות. אין תפילה שהולכת רקם. אין דבר כזה. ודאי לפעמים הורים, התפללנו, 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 שהחולה הזה יבריא והוא מת. איפה התפילות? איפה התפילות? אז קודם כל תדע לך שאם זה לא הועיל לו, זה יועיל לבניו. וכתוב בספרים שזה לא מועיל, הועיל לו שהוא היה חי, זה יועיל לו בשביל עילוי נשמתו לאחר מיתתו. זאת אומרת, אין לי דבר שהולך סתם. אתה צריך לדעת שתפילה זה דבר שאין לו קצה ואין לו גבול. אין לו קצה ואין לו גבול. והקדוש ברוך הוא רבותיי מקבל את כולם, בתפילה, בתשובה, במה שאתה רק רוצה את כולם מקבל. כמה הקדוש ברוך הוא רחמן, וכמה צ'אנסים הוא נותן לאדם, וכמה הוא מוכל, כמה הוא מוכרג, מוכל וסולח, מעביר ראשון ראשון, מרבה מחילה לחטאים וסליחה לפושעים. אי אפשר לתפוס את זה. אדם שחטא, עשה תשובה, העוון שלו נמחק. אתם יודעים מה שזה? הוא מרד, במלך מלכי המלכים, זה מרד. אדם שמורד במלכות חייו מיתה. והקדוש ברוך הוא אומר, עשית תשובה, הכל נמחק. כלא היה. אני חייב לומר לכם את זה, את מה שכותב הרמק בספר תומר דבורה. בן משה קורדובר, עליו השלום. אני כל פעם שאני מספר את זה, אני מתרגש. אז לפחות אם אחד מתוך השיעור הזה יחזור בתשובה וזה יהיה אני, זה גם שווה. הוא אומר ככה, יש ספר תומר דבורה בנוי על המידות של הקדוש ברוך הוא. מי אל כמוך נושא עוון ועובר על פשע, נשארית מחלתו, נוחזק לעדפו, כי חפץ חסד וישוב רחמנו, כמו שבטאו, שבוצאו וחותם, וכולי. וכל מידה שהוא מונה לקדוש ברוך הוא, אומר בוא נלמד מזה אלינו, איך אנחנו יכולים ללמוד מזה, איך להתנהג עם החברים שלנו. תלמד מהשם, ולדבקה בו, ללמוד במעשיו. אז אומר, אחת המידות שיש אצל הקדוש ברוך הוא המיוחדות זה, ותשליך ממצולות ים כל חטאותם. מה זה אומר? מי שפגע בעם ישראל, יענש. שואל הרב, תגיד לי, מה עשה הקדוש ברוך הוא למצרים שהזיקו לעם ישראל? קודם כל נתן להם מכות, ואחר כך הכניס אותם למכונת כביסה, לתוך הים, והכניס את זה לסחיטה. ונער השם את מצרים בתוך הים, נכון? סחיטה, 1,000 סלד, 2,000 סלד, לא משנה. סיבב אותם בתוך הים. שואל הרב, אני לא מבין, מי הביא את פרעה על ישראל? פרעה בא מעצמו? לא. השם הביא אותו. כשהוא אומר את זה לאברהם, אבינו בברית בין הבתרים. אומר לו, תדע לך, גר יהיה זרעך בארץ לא להם, ועבדו ועינו אותם 400 שנה, אחרי כן נרצו. אז השם הביא אותם עלינו. מי ציווה את פרעה כביכול להזיק לנו, לצייר אותנו? השם. למה מגיע לפרעה עונש? מגיע לעונש? אם השם שלח אותו? לא מגיע לעונש. פרעה גמר את העבודה שלו, יגיד לו סלם תק, תודה רבה, התראות, עם ישראל יצאו החוצה. למה התביע אותם בתוך היה? מה העוון שלהם? תראו לעצמכם, אני אומר למישהו, לך, קח את הבן שלי, תן לו שתי סטירות. אחרי שהוא תן לו שתי סטירות, אני אפרק לו את כל העצמות. אתה אמרת לי להרביץ, מה אתה רוצה ממני? על מה מגיע להם עונש? שואל הרב, כשהשם הביא את פרעה, למה העניש אותו? נבוכת נצר, למה נענש? המן, מי הביא את המן? מי הביא את כל אלה? זה הקדוש ברוך הוא הביא אותם עלינו. אשור שבט אפי, אומר הקדוש ברוך הוא. אשור, הגויים, זה המקל שלי. אתם לא בסדר? סיבו. שולח אותם עלינו. חוזרים בתשובה, ארצה. הקדוש ברוך הוא משקיע אותם. למה צריך להעניש אותם? שיהיה כמו כלב, סיבו. לא, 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 תיגע בו. מה אתה? עזוב אותו. על מה? תשמעו מה אומר הרב, תקשיבו טוב רבותיי, זה מרגש, מי שלא מתרגש מזה, אני לא יודע אם יש לו לב מפלסטיק. אומר הרב, תקשיב טוב, כשיהודי חוזר בתשובה, כשעם ישראל עשו עבירות מגיע להם עונש, כן, מביא את נבוכת נצר, מביא את המן בר מינן, את כל הרשעים האלה, נכון? יופי. אחרי שעם ישראל עושים תשובה, אומר הרב, החטא שלהם נמחק. אם החטא שלהם נמחק, זאת אומרת שהם אף פעם לא חטאו. אף פעם לא חטאו, יוצא שמה שפרעה הרביץ לנו זה היה בחינם. על מה הרבצת להם? היו צדיקים. היו צדיקים, היו שעים. לא, אבל עשו תשובה, אחר כך נמחק. מה אני אשם? אין אשם, לא אשם. אתה הרבצת לצדיקים. והשם מעניש אותם. אתם הבנתם על מה אני מדבר? זה מטורף. זאת אומרת, באותו רגע שהוא הרביץ להם, היו שעים. אבל עכשיו שעשו תשובה אוטומטית למפרע זה נמחק. נמחק, אז נמצא שהרבצת לצדיקים, מגיע לך עונש. אתם מבינים מה שכתוב פה, זה מביא אלה לרעיון. בשביל זה, לא כדאי להתעסק עם ישראל. מי שמתעסק איתם, חייב לקבל פצצה בסוף. אז אל תעסק איתם. וזה מה שהיה באמת, מה שגמרא מספר, מסכת גיטין, שנירון קיסר בא להחריב את בית המקדש, אמר בוא'נה, משהו פה לא נראה לי. משהו פה הולך יותר מדי חלק. אף אחד לא יכל לי, לא האמין צר ואויב, כי יבוא אויב ושערי ירושלים. אי אפשר היה להתקרב לירושלים.
אין היגיון, אין שכל. רבותיי, סנחריב, מלך אשור, 180 אלף ראשי גייסות, 180 אלף גלרלים. זה מיליארדים של חיילים. רבותיי, הוא מגיע לירושלים, הירדן זה, הוא הגיע הרי בערב פסח. הירדן היה מלא על כל גדותיו. אתם יודעים איך נער הירדן נראה? פסח, אחרי חורף, היה מפוצץ, ככה כתוב בפסוק. אומרת הגמרא במסכת סנהדרין. הוא נכנס עם הסוסים הראשונים שלו, המים הגיעו אליהם עד לאף. מרוב שהיה הרבה סוסים, הסוסים הבאים, הם הוציאו מים, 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 הגיע להם עד לסוף הרגליים. הסוסים הבאים הגיע להם עד לאמצע הרגליים. והאחרונים העלו אבק. מרוב סוסים נגמר המים בירדן. אז תבינו כמה היו שם. וכל אלה רבותיי בלילה אחד מלאך השם עובר ומחסל את כולם. אין אף אחד. אתם קולטים? ויעבור המלאך השם ויחל במחנה אשור, אין אחד לא נשאר. נשאר שישה נבוכדנצר, שני בניו, ועוד, סנחריב, שני בניו ונבוכדנצר, ועוד שני אנשים של גמרא מונה. זהו. אתם מבינים על מה מדובר? שנייה אחת ואין אף אחד. איי, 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 אומר עכשיו בא זה, אומר בואי נעם הזה לא הגיוני. הוא לקח חץ נירון קיסר, ירה לצד מערב, הוא הסתובב לכיוון ירושלים. צפון לכיוון ירושלים, דרון לכיוון ירושלים. אמר, בואי נע, יש פה איזה סימן. יש פה איזה מישהו שרוצה להחריב את ירושלים. אבל מה אני בתמונה? תשמעו את המילים שלו. שמע מינה, אני מבין מזה, בא עקוד שבריחו לחרוב הבטה, רוצה הקדוש ברוך הוא להחריב את ביתו, הוא בא אלה כפור ידה באו גב, רוצה לנגב את הידיים שלו עליי. אני לא פה. ביי, עזל, ערק, ויגייר, ונפק מיני רבי מאיר בעל הנס. שומעים? ברח, התגייר, ויצא ממנו רבי מאיר בעל הנס. רבי מאיר בעל הנס יצא מנירון קיסר, רבי מאיר בעל הנס הוא בן גרים. שמעתם? זה המציאות. שכל אחד יכניס לראש שלו מה הולך כאן. רבותיי, זה עם שלא כדאי להתעסק איתו. למה ברגע שהם עושים תשובה, אוי ואבוי למי שהתעסק להם לפני כן, שהם היו רשעים, כי הם לא היו רשעים מעולם אצל הקדוש ברוך הוא. הם היו רשעים? אוי ואבוי לך, דבר ראשון על הבנים שלי. אבל הם היו פעם. לא. מי שחזר בתשובה, או מי שהתגייר כקטן שנולד דמה. כאילו עכשיו הוא נולד. וואי, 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 איפה יש דברים כאלה בעולם, תספרו לי. איפה יש דברים כאלה, רבותיי, אם אדם לא יפתח את העיניים שלו ומסתכל בדברי חז"ל, הרי הוא הולך כעיוור בחושך. תסתכל מה הולך כאן. תסתכל כמה הקדוש ברוך הוא רחמן. תראה כמה הקדוש ברוך הוא פונה דווקא אל הנמוכים ואל הנחלשים ואל אותם אלה שבאמת מתפללים מקירות ליבם. ויסב חזקיהו פניו אל הקיר והתפלל, מלמד שהתפלל מקירות ליבו. קירות הלב, אדם מתפלל, אדם מתחנן, אדם שופך דמעות עוד פעם ועוד פעם. הלו, תדע לך בסוף זה מגיע. אבל תדע לך דבר אחד, כמה שאתה תתפלל מיותר מנמוך, מרן בשולחן ערוך, מרן בשולחן ערוך. כותב שכשאדם מתפלל תפילת 18 צריך להתפלל בתחנונים. לא להרגיש שמגיע לו, בתחנונים ידבר רעש. ואז יש כוח לתפילה, לא טוב להתקבל, אבל אם אדם חושב, תשמע, התפללתי טוב, היה לי כוונה טובה. השם חייב לקבל את תפילתי. אומרת הגמרא, זה אחד מהדברים שגורמים לפתוח את הפנקסים של האדם. מי? הם שלושה דברים. קיר נטוי, זה קיר נטוי, זה המוסר דין על חברו לשמיים, וזה מה שנקרא עיון תפילה. מה זה קיר נטוי? אדם עובר, יש קיר הולך ליפול. אסור לעבור שם. סכנה, אולי יפול עליך חס ושלום. לא, הוא סומך על הנס. לעולם מה לסמוך אדם על הנס? שמה לא עושים לו נס. אולי לא עשו לך נס ותיק אוויר שם חס ושלום. ואם עושים לו נס, מנקים לו מזכויותיו. מאיפה לומדים את זה? מיעקב אבינו. שנאמר, קטונתי מכל החסדים וכל האמת אשר עשית את עבדך. אני התקטנתי, עשית לי ניסים, אז ירדו לי הזכויות, אומר יעקב אבינו. זה אחד. זה גורם לפתוח פנקסו של אדם. אדם עובר תחת קיר נטוי בשמיים, יודעים, לפעמים, מה זה לפעמים? תמיד עדיף שלא יפתחו את הפנקסים שלך. מישהו רוצה שמס הכנסה יפתח את הפנקסים שלו? אינשאללה יביא את הפנקס. שלא ידעו שאני קיים. אתם יודעים, פה עושים פנקסים, זה כבר מתחיל בעיות. בשמיים, פנקסים סגורים. שפותחים, מי זה? בוא הנה, זה מחרפת כזה. צריך לקרוע אותו, איך הוא חי בכלל? למה הוא לא מת מזמן? זה צריך לשפור לו את הראש. זה נקרא פותחים פנקסו של אדם. הוא סומך על זכויותיו, בוא הנה, מי זה שפוסק? בוא נראה מי זה. המוסר דין על חברו לשמיים. ותאמר שרה אל אברהם, חמסי עליך. זה נקרא מוסר דין לחברו לשמיים. אחד אומר לחבר שלו,
עזב, עזב, עזב. יש אלוקים, אל תדאג. אל תדאג, ישפוט השם ביני וביניך. בוא נראה מי זה. אל תגיד דבר כזה בחיים שלך. דע לך, זה עושה צרות. ודבר שלישי, עיון תפילה. מוסר דין לחברו לשמיים. הוא אומר, השם ישפוט ביני וביניך. אל תדאג, יש אלוקים בשמיים, יטפל לך. זה אסור להגיד. ועוד דבר, עיון תפילה. מה זה עיון תפילה? עיון תפילה זה אחד אומר, יש בזה כמה פשטים, אבל הפשט הידוע אומר, התפללתי טוב, אלא הייתה לי כוונה, וראוי אני שתעשה בקשתי. זה גם גורם לפתוח את הפנקזים שלו. מי זה שפה כל כך בטוח בזכויות שלו שמגיע לו? אופה, נכנס לפלונטר. לא טוב, תיזהר. לכן כל אחד מאיתנו צריך לדעת. אנחנו באים מנמוך. ריבונו של עולם, קודם כל דבר אין לי פה להשיב ולמצח נערים ראש. איך אומר דניאל הקדוש ברוך הוא, אלוהי, בושתי להרים פני אליך. מה אני יכול לדבר? יש לי פה. מי אני, מה חיי? כי לא יצדק לפניך כל חי. מישהו יכול לבוא להגיד שחס ושלום יש לו כוח לעמוד בדין? לא יצדק לפניך כל חי. מי יכול לבוא להגיד שיש לו כוח, שיש לו... אם זה לא רבי שמעון בר יוחאי, זה לא... אנשים... מה אנחנו, מה חיינו, מה כוחנו, מה גבורתנו? לכן כל אחד מאיתנו צריך לדעת. הקדוש ברוך הוא מצפה לכל יהודי. מצפה לך, לך. לא משנה איפה אתה אוחז, אח שלי. דע לך, יצר הרע, הליפות הכי גדולה שלו זה לייאש אנשים. הייאוש זה החורבן של האדם. לא אכפת לו לתת לך לעשות את העבירה, הוא לא שמח בעבירה כמו שהוא שמח בזה שהוא מייאש אותך. ברגע שהוא מייאש אותך, אז אתה כבר כולך שלו, יעשה. אתה אדם מיואש עושה כל העבירות, אין לו מה להפסיק. אדם שלא מפסיד הכי מסוכן בעולם. יש לי מה להרוויח הרבה ושיהיה הרבה מה להפסיד. לכן האדם צריך לדעת להתעלות, לקחת את עצמו לידיים ולאסוף את עצמו גם ברגעים קשים. רבותיי, אין מישהו שלא עוברים עליו כל מיני בעיות. כמה הפת כדעדו עליו. כל אחד עם הבעיות שלו, כל אחד עם הבלבולים שלו. זה, כל אחד אומר, כן, אתה, אם אני היית במקומי, את תהיה במקומו והוא לא יהיה במקומך. אף אחד לא רוצה להחליף את החבילות שלו, תאמינו לי. אף אחד. רבי לוי יצחק מברדיצ'ב שם עליו השלום אומר, כשיבוא המשיח, אנשים, כל אחד יבוא להתלונן על הצרות שלו. אז הוא אומר, המשיח אומר, כביכול המשיח יגיד להם, כל אחד שיקח את החבילה של הגב שלו, של הצרות, שים בחדר. פה, יכתוב את השם שלו. ועל החבילה כתוב את כל הצרות שלו. אחרי זה, שהוא סגר את כל הדלת עם כל החבילות, הוא אומר, יאללה, שכל אחד ייכנס, יבחר איזה חבילה שהוא רוצה. אז הוא אומר, אנשים יעשו סיבוב, לא יהיה אחד שלא ייקח לחזרה את החבילה שלו. למה הוא יסתכל על האחר, הוא אומר, לא, זה יש לו סוכר, זה יש לו מלח, זה יש לו אבקת כביסה, זה יש לו... עזוב אותי, דחיל חסה, תשאיר אותי איך שאני, את שגע אותי. זה יש לו בעיות עם אשתו, זה חמתו בערה בו, זה... תניח לי, לא רוצה, עזוב אותי איך שאני, אני יודע בדיוק להסתדר עם מה שיש לי. כל אחד צריך לדעת, חבילה יש לכל אחד. חבילה, כל אחד עם החבילה שלו. לא צריך לסתכל, אתם יודעים, לפעמים אדם יקנה במישהו אחר. זה לצערנו אחד הדברים הנוראים. זה מה שנקרא בתורה, לא תחמוד בית רעיך, עבדו, שורו וחמורו וכל אשר לרעיך. יש קטע כזה של, וואו, היית? אללה, ימח שמו, מאיפה יש לו? רגע, קודם כל, למה ימח שמו? בגלל שיש לו ימח שמו? למה? למה אתה מקלל אותו? שהשם נתן לו, שייתן לו כפלי כפליים, יש לו צרות עין. אדם צר עין זה אדם רע. אדם צר עין זה אדם רע, צריך להיות טוב עין. לסמוך במה שיש לאחר. מה אתה מסתכל? מה אתה... מה יש לך? מה רע לך שטוב לאחר? תשמח שיש לי מישהו אחר. אמרתי לכם, דוד המלך אומר, נתת את השמחה בליבי, על מה? מעת דגנם ותירושם רבו, שהדגן והתירוש, שנהיו עשירים מי? דואג ואחיתופל, אסונים שלו שרוצים להרוג אותו. על זה הוא היה שמח. אני שמח בטובתם של אחרים, גם אם זה אסונים שלי. מה אתה, מה יש לעצר? מה יש לי? על מה צריך לכאוב? על מה? צריך להיות שמח שהקדוש ברוך הוא נותן ליהודי הזה חיים טובים. כמדומני זה החתם סופר, הוא שואל, רבי משה סופר עליו שם, הוא שואל, מה זה מה שכתוב בפסוק? לא תחמוד אשת רעך, עבדו, שורו וחמורו, וכל אשר לרעך. אם כבר התורה מונה אשת רעך, שורו, חמורו, עבדו, ביתו, התורה מונה הכל. מה זה בכל אשר לרעך? תגיד מההתחלה כל אשר לרעך, ואל תכתיב שורו חמורו זה, או שתגיד את כל זה ואל תגיד בכל אשר לרעך. שאלה חזקה, שמו מה הוא עונה. אומר רבי משה סופר, התורה נותנת לך פה, נותנת לך פה פתח מילות, איך לברוח, לא לקנות באחר. מה? אומרת התורה, תראה,
אתה מקנה בשור שלו, בחמור שלו, בימים שלנו, באוטו שלו, אני יודע, במסעית שלו, בבית שלו, בילדים שהשם נתן לו, לא יודע מה, במשכורות שלו, במעמד שלו, בילדים, לא יודע במה. אומרת התורה, בכל אשר לרעך. אתה יודע מה אם אתה מקנה בו? קח את כל מה שיש לו. יש לו מחלה כזאת ומחלה אחרת ואשתו והילד שלו פה. אתה מוכן לקחת את הכל? לא, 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 אסתום את הפה שלך. שמעתם? תתבונן טוב. אני פעם הייתי עם הילדים שלי, מדבר אתכם לפני איזה... אולי 30 שנה, 25 שנה. היה ארגון של יהודי בוחרה. ארגון של יהודי בוחרה של לב לוואי. אז הוא עשה יום לחרדים. ולקח אותנו לכל מיני מקומות, שהוא עשה ממש סגור לחרדים, אם זה היה, היינו בסופרלנד, בראשון לציון קוראים לזה, היינו שם, וזה היה רק לחרדים. והיה, אז לב לוייב הגיע. אז אנשים מסתכלים עליו, תראה איזה עשיר, כמה כיסים, אחד אומר לי, אנשים מקנים פה. הוא אומר לי, יש לו סוכר, יש לו זה, אסור לו לאכול את זה, ואסור לו לאכול את זה, ואסור לו זה, ויש לו לחץ דם, אסור לו מלח, ואסור לו סוכר. קיצור, אסור לו הכל. תגיד לי, מה שווה כל הכסף? מה? מה שווה הכסף של האדם? יעקב אבינו אומר, ונתן לי לחם לאכול ובגד ללבוש. מה זה לחם לאכול? מה חשבתי לחם ללבוש ובגד לאכול? מה זה? מה צריך להדגיש? תגיד, ונתן לי לחם, ונתן לי בגד. או שתגיד, ונתן לי לאכול, ונתן לי ללבוש. מה זה? אומר, לא, תן לי לחם שאני אוכל לאכול. יש אדם, יש לו לחם. יש לו ופלים, עוגיות, ביסקוויטים, אני יודע, מה שאתה מדמיין, כל הפיצוחים וכל מה שאתה רוצה רק. הכל יש לו. אבל זה אסור לו לאכול, יש לו סוכר, יש לו מלח, יש לו לחץ דם, יש לו זה, אסור לו, זה אסור. אז זה לחם, אבל זה לא לאכול. יש לו בגד, אבל לא יכול ללבוש, מאושפז בבית חולים עם פיג'מה של בית חולים. יש לו בגד, אבל הוא בצוהר עכשיו עם מדי אסיר. מה שווה הכסף שלו? תספר לי אתה. הוא אומר, יעקב, אתה יודע מה אני רוצה לך, ריבונו שלום, אני מפרט את התפילה שלי. יש מכתב ששלח פעם אחד מגדולי ראשי הישיבות, מי זה היה, אני לא זוכר. אז הוא שלח מכתב, הוא היה בחוץ לארץ, והוא הלך ללמוד כמה חודשים, אז הוא שלח לאשתו מכתב. אז הוא שלח לו מכתב, שאלתם לי שלומי, אז אני רוצה להגיד לכם, שיעקב אבינו ביקש לחם לאכול, ואני יש לי רואה לא רק לחם, גם ביצה בבוקר וקצת גבינה, אז אני שמח מאוד, ויש לי לא רק בגד ללבוש, יש לי גם כמה בגדים, ולשבת וליום חול, אז מה נשאר חוץ מלהודות לקדוש ברוך הוא, תגידו לי אתם. הלוואי שהיו לנו עיניים כאלה, לדעת לראות את מה שיש לך. לדעת להבין רבותיי שהאדם הנמוך הוא אותו אחד שרואה את הדברים הקטנים שהשם עושה לו. אגב, אתה אומר, זהו, זה כמה שהביא לי, זה גאוותן. מה? הגמרא במסכת ברכות אומרת, אורח טוב מה הוא אומר, ואורח רע מה הוא אומר. יש אורח טוב, יש אורח רע. אחד הזמין אורח לביתו, והוא הגיע אצלו הביתה, וזה בן פורד עושה בן אדם שיש לו כסף. עשה שולחן מלא ברכת השם, אין משהו שאתה מדמיין שאין שם בשר בכל מיני סוגים ועופות ודגים כאלה ואחרים מטוגנים ומושלים, דג מוסר, מוסר, זאת אומרת מוסר עם הדג ביחד, ודג אני יודע מה, דג קוראים לו כסלמון ודג בורי ודג מושט, והביא לו צ'יפורה, והביא לו מה לא הביא לו, אין משהו שאין על השולחן, ופיצוחים ועוגות בקיצור, אין. בלילה, בבוקר, סעודה שלישית, סעודה רביעית. אורח טוב, מה הוא אומר? איזה בעל הבית צדיק, תראה כמה טרח בשבילי. מה אני, מה חי, אין דברים כאלה, איזה בן אדם, איזה איש, אני אומר לך, אני לא יכול להקל את זה, אני לא אשכח לו את זה בחיים, איזה אדם טוב. אורח רע, מה הוא אומר? ראית את השמנים האלה? ראית כמה הם אוכלים, הבלענים האלה? משפחת לבלע, משפחת הבלעי. אלה רק מבלעים כל היום. תראה כמה הם אוכלים. ומה נראה לך שהם הזמינו אותי? בשביל הם עשו את האוכל הזה? הם הביאו אותי בתור... הם הביאו אותי בתור פח זבל תורן. מה שהם יזרקו, אחר כך זרקו עליי. כל הזה, הם ככה, במילה כל שבת מבלעים. זה לא בגלל הם עשו. זה אורח רע. שימו לב רבותיי, שני בבתים. שתיהם אכלו באותו מקום. תראו את זה איך מסתכל? תראו את זה איך מסתכל. תראו אנשים, יש כאלה שלהם טבע לראות רק רע. הוא נכנס לתוך... יש כאלה שמגיעים לעולם, עולם החתונות, איזה יופי, איזה אוכל, איזה תזמור, איזה שמח, בואי נה, איזה חתונה. יש כאלה שנכנסים,
איזה אולם, בחיית דינק, תראה את הווילון. איך הספקת לראות וילון רק השם יעזור לי? הוא כבר קלט את הכימות בפינה של הווילון ואת השרוף הזה. תראה פה בתקרה שחור. תראה, תראה בעוף, תראה. אז, זה זה, אוכל זה, זה אולם זה, זה תזבור את זה, תראה איזה רעש. רק מתלונן! יואו, איש כן, יושב לי. הוא בא לבית כנסת, נתנו לו לעלות לתורה. עלי אותו שלישי, אמר לי סוג דלת. למה לא שישי? מה, אני לא מספיק חשוב? למה הושיב אותי שם? לא הושיב אותי בראש. איזה אדם מסכן. רבותיי, זה אדם שבחיים לא יהיה שמח. כל הזמן הוא אוכל את ליבו. זה אותו דבר, תדעו לכם, זה אורח. אבל אל נשכח שגם אנחנו אורחים בעולמו של הקדוש ברוך הוא. אורח טוב, מה הוא אומר? כל מה שעשה בעל הבית לא עשה אלא בשבילי. שתפח שמך לאדיר איזה שמש. זו רק בשבילי. ספיישל שלי. לא, לא, זה לא לכל העולם. בשבילי. חייב אדם לומר, בשבילי נברא העולם. אתה רואה את השמש הזאת, כל הגודל של הענק הזה, זה בשבילי. אתה רואה את כל הכדור הארץ, זה בשבילי. אתה רואה את הים הענק הזה, בשבילי. אתה רואה את האוויר החמצן הזה, זה בשבילי. הגשם יורד עכשיו, זה בשבילי, שלי יהיה מים. בשבילי יהיה תבואה, שאני אוכל, שיהיה לי מה לאכול. תודה, תודה, תודה. ואילו פילו מלא שירק הים ונשוננו, אבל אורח חמה אומר. אבל אני בטל לא בשישים, במיליארדים אני בטל. מי רואה אותי בכלל? תגיד, השם בכלל פונה אליי, הוא רואה אותי. הוא מתייחס אליי, זה אורח רע. הוא לא יודע להבין מה זה טובתו של השם ומה זה השגחה פרטית שהשם משגיח על כל ברואיו. עליך באופן פרטי כאילו אתה בנו יחידו. תדע לך, בן יחיד, הבן יקיר לי אפרים, אחד אתה. לא מעניין אותי מכל העולם כולו. ולכל אחד יש, רבותיי, יחס אינדיבידואלי, יחס אישי מהבורא יתברך אליך. הוא מצפה לך, ומצפה לך, איך? וזה אומר המדרש. זה משהו שלא נתפס בזכן אנוש. אומר המדרש, אנחנו חושבים שהקדוש ברוך הוא זה כמו בן אדם. אני מדבר איתו, אז אני לא יכול להקשיב לך. אומר המדרש, השתבח של משה מלך מלכי המלכים, נראה לי שזה כתוב בתנא דבי אליהו. הקדוש ברוך הוא אומר, תראה, מלך בשר ודם שומע אחד, לא יכול לשמוע את השני, שומע את השני, לא שומע את השלישי, שומע, אני מוגבל, אני בן אדם, אני יכול, שתיים מדברים, תראה, קהל אלה משתמע, אני לא יכול לשמוע את שתיכם, תקשיב, נגמור מתונג לפני עיניך. אומר המדרש, אבל תראה את הקדוש ברוך הוא, בשנייה אחת הוא שומע את זה שצועק בים, שיש לו שערה, ושם יולדת על המשבר, ושם החולה ההוא, ושם העני ההוא, ושם איזה נמלה צועקת שאין לה מה לאכול. פותח את ידיך ומשביע לכל חי רצון. בשנייה אחת הוא עונה לכולם. באותו רגע הוא מקשיב לכולם ועונה לכולם. הוא לא מוגבל. אדם לוקח את הקדוש ברוך הוא בהבנות שלו. כאילו זה בן אדם. אין לו זמן בשבילי. תגיד לי מה אתה רגיש דור? מה הוא הלך למס הכנסה? מה זה נראה? לא, כנראה אין לו מספיק לעזור לי. מה, הקדוש ברוך הוא יש לו מגבלה? היפלא מהשם כל דבר? יש משהו שאפשר לומר שהשם לא יכול לעשות אותו? אם הוא לא עושה, סימן שזה תפתך. כל מן דעביד רחמנא לטב עביד. המבט צריך להיות למעלה. והמבט צריך להיות כזה של בשבילי נברא העולם. כן, אני. ברגע שאדם שירגיש שבשבילו נברא העולם, גם האחריות שלו במעשים שלו תהיה גדולה יותר. הוא גם יתבונן יותר. כי הוא יודע אם בשבילי נברא העולם, אז יש לי אחריות. על כל העולם כולו, לא רק על עצמי. עשה מצווה אחת עכשיו שיחיה עצמו וכל העולם כולו לכף זכות. חס ושלום עבירה אחת, יחיה עצמו וכל העולם כולו לכף חובה. אז הכל תלוי בך, חבר, תתחיל להכניס את זה ללב שלך, ותבין, כל הבריאה הזאת, כל הגלובוס, כל החול שאתה רואה מתחת לה, כל שאתה תחת רגליו, כל מה שאתה רואה, תנינים וכל תאומות, אצפרי וכל הרזים, חיה וכל בימה, הכל זה ניסה בשבילך. חז"ל אומרים על הפסוק, סוף דבר הכל נשמע את האלוהים יראו את מצוותיו שמור, כי זה כל האדם, כל העולם כולו לא נברא אלא לצוות לזה. אתם יודעים מה זה צוות לזה? מי שירא שמיים, כל העולם כולו נברא רק בשביל שיהיה לו צוותא, שלא ישעמם לו. מי זה כל אלה? אתה רוצה להיות לבד? לא טוב להיות האדם לבדו, האדם בבדידות השתגע. כל אלה פה שאתה רואה אותם זה תפאורה בשבילך. עד כדי כך להרגיש כזה יומרני וגאוותן, כן, ויקבע לי בו בדרכי השם. זה יגרום לך לעבוד את הקדוש ברוך הוא, זה יגרום לך להעריך את מי שאמר בעולם. כל זה בשבילי, כל זה בשבילך. רגע, אבל גם הוא בזה, גם הוא בזה, נכון? כל אחד זה בשבילו. אבל כולם, כל אחד הוא בנו יחידו של הבורא יתברך ומטפל בו בטיפול מיוחד ומסור רק אליך השגחה פרטית, כן, ככה. וואו, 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 אם אדם חושב ככה, רבותיי, האמינו לי, גם השמיים לא הגבול וכקצה לאהבה וליראה ולחיבור שיהיה לו עם הבורא יתברך. אבל כל הבעיות מתחילות משטויות שאני שומע מאנשים. כן, נכנסים למשרד. עוד רב, אתה יודע, נראה לי השם שונא אותי. כן, יש לך באמת פרצוף כזה שמעצבן, בא לתת לך בוקס.
אתה נורמלי, אתה השתגעת, מה זה השם שונא אותי? מאיפה הבאת את השטויות הללו? אתה לא נורמלי? הקשקוש הזה! אתה צריך לדעת להאמין, להאמין באמונה שלמה מה שעובר עליך והיא מה? להאמין באמונה שלמה שהכל זה מיתות ברך והכל זה לטובה והכל זה בחשבון מדויק ואין אמונה ואין עוול, אין עוול, אין מצב שמישהו עושה לך פה עוול. אם לא מסתדר לך במשהו דע לך זה אולי מגלגול זה, אולי מגלגול אחר, אולי אף אחד לא מבין כלום בחיים שלו. רבנו הארי הקדוש, סיפרתי לך, אני חושב פעם, בוא, אני לא חושב שסיפרתי את זה בשיעור הזה. רבנו הארי הקדוש הרי היה יודע הכל, היה יודע שיחת דקלים, שיחת שדים, שיחת בעלי חיים, שיחת עופות, סוד שלב את הנר. הוא מסתכל על נר, יום אחד עבר ליד בית אחד, הוא ראה את הנר, הוא אמר לזה, הבן של בעל הבית פה עוד חצי שעה מת. אחרי חצי שעה נפטר הבן אדם. רבנו הארי זה היה פחד אימים, מי שירקח את הקדמה של המערכו שהוא כותב לפני ספר ספרו, לפני עץ חיים, יקבל חררה בגוף שלו. הוא אומר, אם לא עיניי שראו במו עיניי את מה שראיתי, לא הייתי מאמין, כאילו היו דברים כאלה ממות התנאים והאמוראים. אדם שכל רז לא עניס לה, אין דברים כאלה, היה מדבר עם מחברים. היה מדבר עם ג'וקים, היה מדבר עם יונים, היה מדבר, אין בעל חיים שלא היה מדבר איתו. היו מספרים לו את הגלגולים שלהם, בקשים בינו תיקון. יום אחד הם יושבים בתלמידים שלו, שהוא בא יצא חבר אחד, אתם ראיתם פעם דבר כזה, רב שמדבר, חבר בא עומד פה. מה זה, סרטים את שוירים? והרים דבר איתו. לך מפה רשע, לא אתן לך תיקון, לא מגיע לך עוד. מגיע לך תתייסר עוד. אמרו לו הרב, מה זה? אמר להם, זה יהודי היה מוכס, לוקח מכס. היה מצער יהודי מרבה, בא בגלגול של עכבר. הוא רוצה שאני אתקן אותו, עוד לא הגיע זמנו, שילך. כך היה עם האריזה, דברים מבהילים על הרעיון. יום אחד הגיע אליו איזה אחד, אנשים מפחדים לעבור לידו. הוא מסתכל לך על המצח, הוא אומר לך את כל העבירות שעשית בחיים שלך. הכל, אין דבר שהוא לא אומר לך, הכל מה שבמצח, הוא מספר לך את כל מה שהוא אומר לך באיזה גלגול אתה, כמה זמן אתה נמצא כבר בעולם הזה בגלגולים. הכל היה מספר לאנשים, אין דברים כאלה. יום אחד הגיע לו התלמיד שלו, התלמיד שלו היה ברב גלנטי על אבא שלו, מסתכל עליו האריזה, אומר לו, אתה לא נראה טוב, יש לך כתם של גזל במצח. גזל? אתה יודע, אם זה אנשים אלה היו איפה שהם מתאר. מה עשיתי הרב? תגיד לי. אמר לו, אני אגלה לך מה הגזל שלך. מה הגזל? הוא אומר, אתה יש לך מפעל. הוא היה יהודי ישיר, היה לו מפעל גדול של תפירה. ועובד לך איזה אלמנה. והיא עובדת קצת יותר טוב מכולם. ומגיע לה קצת יותר כסף. והיא חושבת שמגיע לה יותר, אבל אתה משלם לה כמו כולם. והיא מקפידה עליך. הרב, אני אתקן את זה. למחרת בא, אמר, אני אבדוק את זה. תקשיבו טוב. תכבנו הערים. אמר לכל העובדים, מי שחושב או חושבת שמגיע לה קצת יותר, שיגש לפה. האלמנה הזאת ניגשת. כמו שאמר לו אריזן. אמר לה, מה? מה לה מגיע לי יותר? אני עושה. מה מגיע לך? הוסיף לה את הכסף, בא לאריזן, אומר לו, בשר עבוניך וחטאתך תכופר. תנקה לך המצח. אביא לה לרעיון. אז בא אליו פעם יום אחד יהודי אחד. אתם יודעים, יש כאלות שאוהבים לנסות ניסיונות. אגיד לי, אומרים עליך שאתה יודע הכל. מה אתה יכול להגיד לי עליי? הנה, אני עכשיו נוסע לעיר פילונית. מה אתה יכול להגיד לי? טוב, אם אתה חושב לעשות צחוק, אז אני חייב לגלות לך בכדי שאתה תבין שיש תורה בישראל. אמר לו, אתה נוסע עכשיו למקום פלוני. אתה תהיה שם חודשיים, אתה תקריא אישה אחת. אתה תקריא איזה אישה אחת. אתה תתחתן איתה, היא תהיה עשירה מאוד, אחרי חודש וחצי היא תמות, אתה תירש אותה ואתה תחזור לפה. יש לך מפה עד עכשיו, מעכשיו, מה אז אתה יוצא? 5 חודשים אתה פה חזרה. הוא עושה, חלרות באספמיה. נסע, הכיר את האישה, תחתן איתה, עשירה. מתה, ירש אותך, חזר בדיוק אחרי מה שאמר לו רבנו הארי. מה זה? אמר לו, אני אגיד לך מה זה. גלגול שעבר, אתה היית נשוי להביא, היא גנבה לך את כל הכסף. היא התגרשה ממך וגנבה לך את כל הכסף. חזרתם בגלגול כדי שהיא תחזיר לך את מה שהיא גנבה ממך. אתם מבינים מה שהולך כאן? אין הפקרות בעולם הזה. גנבת, אתה תחזור בגלגול. רבנו, בעל שם טוב הקדוש אומר, מי שגונב, חוזר בגלגול של סוס, שנאמר, כי בא סוס, פרעו. מי בא בגלגול של סוס? פרעו, מי שלא פרע את חובותיו. גנבת? אתה תחזור בגלגול של סוס. איך תשלם? תהיה הסוס שלו, הוא יעבוד איתך, וכשתגמור את התשלומים של הסוס הזה, תחזור לעולם הבא. זה התיקון. ומסופר על הבעל שם טוב באמת, שפעם אחת הגיע לבית של איזה עשיר אחד גדול, הזמין אותו לארוחת בוקר, וכשהבעל שם טוב נכנס אצלו הביתה, אמר לה בעל שם טוב, מחכה לבעל שם טוב, ורואה שבעל שם טוב לא נכנס. הוא יצא חוץ, רואה את בעל שם טוב, מנטף את הסוס שלו, נערה בזה, מנטף סוסים, במקום להיכנס. הוא לא מתייחס אליו, מנטף את הסוס, 10 דקות, 15 שעה, מנטף את הסוס ונכנס. הוא בא ישאל את הרב, למה אתה מנטף סוסים? לא ישאל, לא מתאים.
אז הוא יושב. ואז ים טוב אומר לו, תגיד לי. השם טוב, והרואה מסוף העולם לצפו. אין דברים כאלה. אז הוא אומר, תגיד לי. היה לך פעם שותף, היה לך פעם חבר בשם זה וזה. אמר לו, כן. תגיד לי, הוא היה חייב לך כסף? הוא היה לו, כן, אבל נפטר. כמה היה חייב לך? אמר לו, סכום, 50 זהובים, זה סכום. אמר לו, אתה מוכר לו? כן, למה לא? אמר לו, כן, למה לא? זה לא מספיק. יש לך את השטר שהוא חייב לך? אומר, כן. אמר לו, אתה מוכן להגיד שאתה מוכר לו ויזרוק את השטר לאש? אמר לו, כן. לקח את השטר, זרק לאש, אמר, אני מוכן לו. פתאום הוא שומע, הסוס נפל מת. מה זה? זה? זרקת את השטר לאש? לא. מה זה קשור? אמר לו, זה החבר שלך, בוא בגיגוש סוס להחזיר את מה שהוא חייב לך. כשוויתרת ומחלת, הסוס מת. הוא חזר לתיקונו. מה עשית לי? מה סליחה, אבל אתה לא מוכן. לא, אתה לא מוכן. אתה מוכן. כי בסוס פרעו. אין חינמים בעולם הזה. סביבי לו עקיצה. עקיצה שקשור הרבה יותר כואבת. אז מי אתה עוקץ? למי אתה חושב שאתה עובד? מה חשבת? שהעולם הוא הפקר? אין הפקרות, רבותה. יש דין ויש דיין. יש תשלומים על כל דבר. אין שום דבר בחינם. רבותיי, אין חינמים, תכניסו לראש היטב. מי שמסתבך, הוא מסתבך עם הקדוש ברוך הוא. מסתבך עם הקדוש ברוך הוא, זה הכי מסובך בעולם. מסתבך עם בן אדם, אתה יכול לעבוד עליו חלטורות, בית דין של מטה. רבותיי, בורא עולם, אינו פקוחה על דרכי איש, לתת לאיש כדרכה וכפרי מעלליו, הוא מסכן. הוא בוחן כליות ולב. הלו, הולך בתום, הולך בטח, הולך ישר. למה אתה חושב שאתה תשיג את הכסף שלך בעורמה? עושה עושר ולא במשפט? בחצי ימיו יעזבנו ואחריתו יהיה נבל. אתה יודע מה זה? עושה עושר ולא במשפט. הוא גונן. הוא עושה עושר. אבל בעוונת. בחצי ימיו יעזבנו, יש לזה שתי פירושים. יעזבנו, או ממון יעזוב אותו, או הוא יעזוב את הממון. או שיקחו אותו, או שיקחו ממנו את הכסף. במקרה הטוב יקחו לו את הכסף. במקרה הלא טוב יקחו אותו מהממון. ואחריתו יהיה נבל. אחרי שימות כולם יגידו, נבל הזה טוב שמת. או שאם ירד מנכסיו יגידו, מגיע לו הרשע הזה. למה אתה עושה ככה? מה חשבת שאפשר לעקוף את הדין של הקדוש ברוך הוא? אין דבר כזה. לכן רבותיי, כל אחד מאיתנו צריך לדעת שכשאדם עובד את הקדוש ברוך הוא ביושר, באמת, הולך בתום, הולך בטח. ותדע לך דבר אחד, לקדוש ברוך הוא אין קריטריונים את מי שעובד אותו. ותדע לך שכל מה שהוא עושה הוא זה רק לטובה. רק לטובה. והקדוש ברוך הוא ישתבח שמו ויתעלה לעד טוב ומתים. וזן הוא מפרנס לכל, ודואג לכולם. ומי שמגיע לו משרה יקבל את המשרה, מי שלא מגיע לו יעשה סלטות ולא יקבל. מי שמגיע לו עושר יקבל אותו, ומי שלא מגיע לו לא יקבל אותו. מה שצריך להגיע, יגיע עד לפתח הדלת שלך כמו מן שירד במדבר. אין לך מה להשתולל, ואין לך מה להשתגע. השתדלות? כן. השתגעות? לא. יש השתדלות ויש השתגעות. תעשה את שלך, נחיה ונחת. תבח שמו ויתן לך, מה שמגיע לך, יגיע עד לפתח שלך, במקומך יושיבוך, הכל יגיע עד לפתחך. לא מחפשים כל מיני דברים, רבותיי, לעשות כל מיני שטויות, אנשים הולכים מחפשים כסף קל, הלו, זה לא שווה. זה לא שווה את הצער שלך, את הבלבול שלך, את הלחץ שלך, את האווירה שאתה עושה, זה לא שווה. רבותיי, מכל היבט זה לא שווה. אין, זה לא שווה, זה רעל, זה מוות בסיר הדבר הזה. זה נורא והיום. מגיע לך להיות במשרה, אתה תהיה במשרה הזאת. לא מגיע לך, אתה לא תהיה. מגיע לך עד תחום מסוים, אתה תהיה. ומי שם, כשהוא חוזרו כותבי למה לבד, משפיל גאים עד ארץ וגביע שפנים עד מרום. ליברמן היה, משהו. תביא את המפתחות. תביא, יאללה, הביתה. רוח בן עוני, הביתה. אז יש אדם שמסוגל לקבל את הדין. יש אדם שלא מסוגל לקבל את הדין. זה המציאות, כך צריך להיות. אוקיי, היום אני, מחר אתה, אתה יודע לקבל את זה. יש אחד שלא יודע לקבל את זה. רק אני אמלוך, זה שלנו, השמאלנים, המדינה שייכת רק להם, ואף אחד הם ואף שם עוד, ואף אחד לא יכול לשלוט במדינה, ואם זה ימין לקחת מהמדינה, אז זה חרדים עליך ישראל, והם יודע מה הם יעשו. אתמול השמיעו לי מה אמר הזהבי הזה, השם ירחם על האיש המסכן והאומלל הזה. זה צריך לרחם עליו, זה צער בעלי חיים דאורייתא האיש הזה. זה צער בעלי חיים דאורייתא. הוא יכול לקבל שבץ מרוב עצבים. זהבי עצבני. שהוא יקבל שבץ המשוגע הזה, מה אתה מתעצבן?
הדתיים אומרים, תפרישו חלה ותעשו מצוות ותעשו זה ותתפללו ותניחו תפילין. לכו! הוא צועק. לכו, רוצים משרות רוצים. בטלנים, אני מצידי שיתקו את התפילין ויתלו את עצמם מרצועות. איזה דיבורים, איזה אנשים אלה. תגיד לי, ושמעתם את בנט החכמולוג הגדול, מה אמר? אמר, תשמעו, זה ממש ממש לא מוסרי, זה קלקול וחורבן לתת כסף לחרדים בטלנים. תגיד לי, חתיכת גזלן, שקרן ורמאי, לא נולד שקרן כמוך הרי מעולם, הרי אתה גנבת את הממשלה שהייתה, גנבת אותה. בחרו בך למשהו אחר, והנחת לכיוון אחר. אתם נתתם 53 מיליארד לערבים, זה מוסרי, לרוצחים. אתם הלכת, שיפצת את הבית שלך ב-50 מיליון, שהיית ראש ממשלה של שבוע וחצי. זה בסדר, זה מוסרי. רק מה, לתת כסף למה? לחרדים שלומדים תורה ומחזיקים את העולם, זה לא מוסרי. אתה גוי. רבותיי, אנשים יודעים, הוא האיש הזה גוי, הוא לא יהודי בכלל. אמא שלו גויה שהתגיירה בגיור רפורמי. גיור רפורמי זאת אומרת היא גויה, הוא גוי. אני לא מצפה ממנו יותר מדי. הוא גוי. הוא גוי. בא לפיד הזה ועושה רעש. הוא אומר, גם אותו דבר, הוא מדבר ככה. שיפץ את הבית שלו עכשיו בשתיים, שלוש, לא יודע כמה מיליונים, החשבון המדינה, לא יודע כמה. והוא מדבר, תגידו לי, וזה אומר שאנחנו בטלנים, למה מה זה אבי עושה כל היום חוץ מלצעוק? חוץ מלצעוק ולעשות פלגנות, מה הוא עושה? מה הם עושים? מה, אני לא מבין, הכי מצחיק זה שמי שפותח את הפה שלו זה אלה שהכי נבערים מדעת, הכי כלומניקים, ועל מי הם באים בטענות? על נברכים שיושבים ולומדים תורה? רבותיי, הם לא מעניינים אותי בכלל. אבל אני, מה שאני אומר זה, דבר אחד, יש אנשים ששומעים את השטויות האלה, וזה מחלחל להם באוזניים. אח שלי, אם אתה מקשיב לדברים האלה, אתה חושב שזה אמת, השטויות שהם מדברים, אתה מסכן. אתה צריך לדעת שמדובר פה באנשים שלא מסוגלים לקבל את החוק. החוק אומר דמוקרטיה. דמוקרטיה זה שלטון רוב. זהו זה, הרוב החליט, זהו זה. הם לא מקבלים את זה. עוד לא יודעים לממשלה, תראו איזה רעש שהם עושים, איזה הפחדות, כבר רוצים לצאת להפגנות. תגיד, אתם השתגעתם? לא, יהיה פה הדתה, יהיה פה... איזה, מה אתם? מישהו נכנס לכם פעם, מישהו הפריע לכם, התעסקנו איתכם? מה אתם פלפלים את המוח? מישהו אומר לו, היה פה בעמישה, והוא שומע זקנים, אומרים אחד לשני, אלה הדתיים האלה, לוקחים לנו את כל הכסף. תגיד לי, איזה כסף לקחו לך, זקן שלי? המדינה לא תקנה לך מקל הליכה גם. יקנו לך מקל הליכה. למה יש איזה כסף שהיה צריך להיות לך ולא קיבלת? מה כל השטויות? מכניסים להם בראש ומאמינים בשטויות של עצמם, ואני משתגע. תגידו, מאיפה הלכת? תגידו, מה הקשקושים האלה? מה? שבאמת היה ממה לפחד מהמטורפים האלה שרצו רק למעוך את החלשים? הכל בסדר. אני סיפרתי להם ביום חמישי, אני שמעתי את זה שבוע שעבר, היה פעם אחד, בשנת 77, היה אחד במדינה של מהשמאלנים, קראו לו יצחק בן אהרון. אז הוא לא קיבל את דין הבוחר. הימין עליו, הוא התעצבן, והוא אמר, אז אמרו לו בתקשורת, דיברו איתו בתקשורת, לא תגיד איזה בדלתיים סגורות, שומעים את זה ברדיו. אמרו לו, תגיד, מה אתה אומר? לא, זה לא יכול להיות, הימין זה לא יכול להיות, הם לא יכולים לשלוט, לא טוב, אבל יש דמוקרטיה, ויש דין הבוחר. אתה מקבל את הדין הבוחר? אמר, לא, אני לא מקבל. אבל אתם גידלתם את הדמוקרטיה, וזה, מה זאת אומרת, שמוע עושה הצבעה. כשאתה תיבחר או תיבחר, תגיד, זה לא אמיתי? אני לא הבנתי מה הולך כאן. אמרנו, אבל זה העם החליט. תשמעו, הוא אמר, אז צריך להחליף את העם. שמעתם? רבותיי, זה האנשים האלה, להחליף את העם. זאת אומרת, אני פה, וכל מי שפה זה תפורה. גם הוא אומר, בשבילי נברא העולם. גם הוא אומר, אני פה, ואתם תעשו מה שאני אומר. ואם לא, נחליף אתכם, ניקח אתכם לאוגנדה. רבותיי, זה אנשים לא רציניים, זה מטורף. אני שונא לדבר על הדברים האלה. אבל בכלל למה לדבר על זה? כי אני יודע שהרבה אנשים מאזינים לשטויות שלהם, ואני חייב לפעמים לתת את הקונטרה הזאת שתבינו. רבותיי, להתייחס לליצנים, הם נובחים, הכלב נובח, הרכבת נוסעת. אנחנו צריכים לנסוע. אבל אנחנו צריכים לדעת דבר אחד, אין לנו במה להתבייש. לנו יש נבחרי ציבור בדיוק כמו להם. לנו יש כוח בדיוק כמו להם ויותר מהם. יש לנו תורה, יש לנו יראת שמיים, ויש בטלנים. אתם יודעים כמה חרדים עובדים? לא עושים צבא. אתם יודעים כמה חרדים כן עושים צבא? אתם יודעים שיש סטטיסטיקה שאומרת, רבותיי, שיש יותר משתמטים חילונים מחרדים? אתם יודעים את זה? אני לפעמים מדבר עם אנשים, אני קרא לך, אתה עשית צבא? אני עשיתי צבא מלא, שלוש שנים.
אפשר לשאול אותך מה עשית בצבא? דסר ממטרות! בנה, יפה מאוד, אומר לך, המחבלים לא הגיעו בגללך. תכוון להם את הממטרה, כולם יברחו. מה אתה? מה אתה? היית שקמיסט. כל היום אוכל, אוכל טעמי ואוכל אגוזי. תגיד לי, מה עשית? מה עשית? או, הוא היה עושה 7-13. מה זה? 13 יום בבית? ושבע הוא צריך להיות, הוא בא יום אחד. תגיד לי, על, מה, על מי אתם עובדים, רבותיי? כמה חבר'ה באמת רציניים שהם פייטרים בצבא אתם מכירים? כמה? לא שאני מזלזל במישהו, אבל תגידו את האמת. מה הצבא באמת צריך? אם היינו עושים פה כמו בארצות הברית, לא צריך את כל החיילים, אני רוצה רק לוחמים בכסף. שילחמו באמת כמו שצריך. רוצים לשנות הוראות לפתיחה באש? מה? אנחנו משנים משהו שלא טוב? רבותיי, זורקים אבנים על יהודים? שוטרים מתחבאים. יש דברים כאלה? לא, אסור לראות. שנאמר, אל תירא ישראל. יש להם פסוקים. שאם פה נפלו על השכל שלהם, רבותיי, אבן זה כלי מלחמה לכל דבר. אבן זה רוצח. התורה אומרת, או באבן יד, אדם שזרק אבן, הרג חבר, החבר שלו הרג אותו, נקרא רוצח. הורגים אותו בבית דין. בא ערבי, זורק לך בלוק. ישר כדור לתוך המוח. מה הפירוש? אני לא מבין. מה זה משנה מה הוא זרק? אבן, חבית, אקדח, כדור, חץ, מה, יש בזה הבדלים? אני לא מבין. קשקושים! אז מה, רוצים באמת להגיע באמת למציאות האמיתית? השמאלנים קמים. מה פתאום? אסור לראות. אז מה אתה רוצה שאני אעשה? שפריץ אליהם מים. אז חכו לחיילים רובי מים, מה אתם אומרים? זה פשוט, רבותיי, לא אמיתי. זה משהו מטורף. שרוצים להחזיר את המצב באמת לאמת שלו, זה פסקת ההתגברות. רבותיי, אני אשאל אתכם שאלה. מישהו יודע מה זה, מה, מה זה בגץ? בגץ, רבותיי, עד לפני, לא זוכר מתי זה התחיל, עם אהרון ברק, כמה שנים זה כל הקשקוש הזה? לא כל הדבר היה שפיט. הם מתערבים בענייני ביטחון, בכל דבר הם מתערבים. אתם יודעים שמדינת ישראל בנה גדר ביטחון, הם הפסיקו את זה באמצע, שלא יעברו לפה מסתננים, השקיעו בזה מיליונים, ואז בגץ אמר מפסיקים, והפסיקו. איך זה התחיל? פסגת, מה הבא? אהרון ברק אמר הכל שפיט. אתם יודעים איך הם עשו את זה? הם עשו את זה במחטף. השמאלנים באו לכנסת ועשו הצבעה שאין שם חברי כנסת אחרים, בום! קבלו, קיבלו את ההחלטה הזאת וזהו זה. תגידו לי, הכל בסדר? זה הכל מותר. שרוצים להחזיר את המצב באמת לטוב, פתאום כולם קמים ומתורמים רגליים האחוריות. מה קרה פה? מה מנסים לעשות? רבותיי, רק נדע דבר אחד. כשאין תורה, שהמדריך של האדם הוא לא מדריך אמת, מדריך שהוא יודע שיש מישהו שחוקר כליות ולב. הוא בוחן לך את הלב שלך, ויום אחד הוא ייקח אותך למשפט. אותך, אותך, אותי, אותנו. אין אחד, אין אחד, רבותיי, שיכול להיפלט מדינו של הקדוש ברוך הוא. אחד לא. הרמב״ם כותב, תקשיבו טוב, אפילו ירובעם בן נבט, שחטא והחטיא את ישראל, והעמיד שני עגלי זהב בדן ובבאר שבע, ולא נתן להם לעלות לבית המקדש, נתן להם לעבוד עבודה זרה בהכרח, מישהו לא, היה לו בית המקדש, שהורג אותו, אומר הרמב״ם, דע לך, בשמיים ידונו אותו, למה הוא אכל בלי נטילת ידיים? בונה, לא הייתי דתי בכלל. מה? אין רבותיי טענה. אחד אומר, אני לא דתי. ידונו אותך על נטילת ידיים. ידונו אותך למה לא אמרת מודה אני בבוקר. ידונו אותך למה לא אכלת כשר. ידונו אותך למה לא... אין דבר שיפצרו לך. לא, לא הייתי דתי. חבר'ה, דתי זה לא מפלגה. לא שאין. למה אתה שמעת את זאת? מה זה? תעודה. לא דתי. לא דתי? שמאל, אח שלי. מה זה הקשקושים האלה? מה זה בשמיים יש, יש איפה ואיפה? זה בלבולי מוח כאלה. הלו, אתה יהודי, אתה יהודי, את יהודייה, אנחנו יהודים. השמאלנים אמרו שהם עוזבים את הארץ. אני מוכן לקנות להם כרטיס. לך! אח שלי, הארץ לא רוצה אותך, ולא תקיע הארץ אתכם. אתה לא רוצה להיות פה, ארץ ישראל לא רוצה אותך. מה באמת הם מחפשים פה? הם רוצים להחזיר את ארץ ישראל. אז בשמיים פה? שילכו לאוגנדה. שם אתה יכול לעשות את כל העבירות שאתה עושה, תעשה מצעדי גאווה כמה שאתה רוצה, תעשה את כל השטויות שלך. ארץ ישראל זה ארץ קדושה, יש לזה ספק, יש בזה מחלוקת, יש בזה דעות. אני לא מצליח להבין את השטויות הללו. אבל אנשים מדברים קשקושים. אבל בפצה פיהם, אתה שומע את השטויות שלהם, אתה אומר, בואי נה, ריבונו של העולם. אתה שומע בן אדם שיש לו שינשול בפה ועצירות במוח. אתם יודעים, זה ההגדרה. דבר, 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 מה הקשר בין הפה שלו למוח? שלא רק השם יודע. מה הוא אומר, המשוגע הזה? אף אחד לא מבין. זה ההגדרה. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי, זה היסוד. אנחנו צריכים ללכת עם האמת.
והאמת, אמת תורתנו הקדושה. וכל יהודי מכיר את האמת הזאת. ומתי מתגלה האמת הזאת? כשיש לאדם בעיות, הוא יודע בדיוק להגיע לארון הקודש, הוא יודע להגיע לרב, לקברי צדיקים, הוא יודע להגיע למקומות הנכונים. מה קרה? יש צרות, יש צרות, לך לרמטכ"ל. יש צרות, לך לראש הבג"ץ. הוא יברך אותך, אתה תמות באותו יום. תגידו לי אתם, אני לא מצליח להבין, כאילו מה? כי הבעל הוא אלוהים לכו אחריו, או השם הוא אלוהים לכו אחריו. איפה אתה מונח? כשטוב לך, אתה עם הרע. כשרע לך, אתה בא... מה העניין? לא הבנתי, רבותיי. זה דבר משונה, זה דבר נורא, וזה כשם הוא אומר לנביא. מי שיקרא בירמיה, אומר, תראה, כשיש להם צרות, הם באים אליי. וכשהם עושים עד שהם לא זה, הם הולכים עושים את כל העבירות שבעולם. בואי נע, מה הולך איתכם? מה הולך? רבותיי, זה לא ייתכן. לא ייתכן להיות כאלה אנשים לא חושבים, כאלה אנשים שפוגעים באבא שלהם. הלא הוא אביך כעניך, הוא אסיך ויכונך, איך אתה פוגע באבא שלך? מה אתה רוצה? להיות כמו השמאלנים שחללו פה שבתות, יעשו מצעדי גאווה ויתנו כסף? רבותיי, הצבא מממן כסף לבחור שיהפוך את מינו. מה זה השטויות הללו? בקש מהם כסף לעזור בדברים אחרים אין להם. פתאום יש להם מיליונים, למה? מה כל כך טוב שבחור יהפוך? הם מאוד יודעים את זה. זה בושה וכלימה. זה לא אמיתי. אני נשמע משונה בסוף. הם ישמעו אותי ויגיד את זה. בואו, הוא לא מרשה להפוך תמים. שרבנים אלה. אתם נפלתם על השכל שלכם. תגידו, מה אנחנו קופים? מה הולך כאן? מה הולך כאן? רבותיי, זה דברים ש... אני לא יודע, מי שנשאר לו נשימה כשהוא שומע את הדברים האלה, אני לא מבין, אני לא מצליח להבין איך אתה יכול להישאר אדיש. אנחנו צריכים לדעת, רבותיי, דבר אחד. זאת התורה יותר מוחלפת. יש לנו תורה אחת, השם אחד, ארץ ישראל אחד, ועם ישראל, זהו זה, זה מה שיש לנו. אין לנו חלופה בדברים. אנחנו לא משתנים, לא השתננו ולא נשתנה. אותם דתיים, אותם זה, וזה בזה אני מסיים. רבותיי, תראו. אנשים שמשתנים, זה אופנה. הרחוב זה בנוי על אופנה, מה לעשות? פעם שהייתי ילד, היה פדלפון, הולכים מכנסיים, פעמונים. אתה הולך, אתה רואה, אתה לא רואה את הרגליים, אין כלום. אתה רואה כזה עיגול, ענק. זוכרים? היה אחר כך מתחסה ברמודה. חצי רגל בפנים, חצי רגל בחוץ. אחר כך נהיה עוד אופנה, ועוד אופנה, כל פעם אופנה אחרת. ואחר כך פתאום נהיה מכנסיים, ג'ינס מסופשף. מכונות מיוחדות, אני מכיר אנשים שקונים כסף, הרבה כסף, מכונות עם אבנים, לשפשף את הג'ינסים. וכל ג'ינס כזה עולה יום כסף. אחרי זה מכונה שקורעת את הג'ינס. מי שהולך עם ג'ינסים חורי חג, הוא מדרגה נמוכה. שתי חורים, מתחיל לעלות. מי שיש לו 18 חורים, זה כבר מהצדיקים הגדולים. 30 זה מהצדיקים הנסתרים כבר. תגיד לי, זה באמת מה שצריך להיות, מכנס עם חורים. כשאני הייתי ילד, אם היה חור הייתי מחבא אותו, ככה הייתי הולך. והיום יש חור שעושה ככה, שיהיה יותר גדול. תגידו לי, מה, אני לא מבין. מה זה שייך למודה? מה זה מודה? מה, משתנים הדברים? אני משתנה בתור בן אדם? כל השינויים הללו, רבותיי, זה אדם, אין לו מה לעשות עם החיים שלו. אין לו מה לעשות עם החיים שלו. אז הוא חייב למצוא כל מיני שטויות. היום הוא עושה קעקוע פה. מחר הוא מכניס פה עגיל. אחר כך הוא תוקע כידון, מכניס אותו בגבה, מוציא אותו מפה. תגיד לי, מה אתה מחשב, זולו? לך תראה את כל הילידים האלה אצל האינדיאנים, מכניסים לך שיפוד מפה, מוציאים מפה, אולי נהיה כאלה וזהו. אמרתי פעם מישהו, ראיתי אותו כל כך הרבה חורים, אמרתי לא אח שלי, אתה יכול לקחת, תכוון לצאת לחובה, תכניס כידון מלמטה עד למעלה וזהו. תגיד לי מה אתה כל רגע תוקע חור אחר, חג מלמעלה עד למטה על השיח, גמרנו, יצא די חובת כל הדעות, מה אתה כל רגע תוקע עוד חור? הוא מסכן, אין לו מה למלות את החיים שלו, אז הוא מסכן. אז אצלהם זה הכל עניין של מודות. גם הבחירות שלהם וגם המפלגות זה מודה. שינוי, מרץ, זה, בלבולי מוח. אני לא אשכח, כחלון יביא לנו דירות. מי קיבל דירה שיצביע? אני ראיתי אנשים, אתם יודעים איזה עמוק, כחלון, דירות, עבר לך על הזמן, הולך להיות פה דירות. אנשים גרים בפח זבל, אח שלי. מזכירים, היום פח זבל, מזכירים יחידת דיור. יחידה, זה בית לחתולים, לא הייתי קונה אותו. מטורף! שטויות והבלים, רבותיי, בלבולי מוח. ותראו, מרץ 17 מנדטים הייתה. מי לא זוכר את שולי נעליים ויוסי שריד? איזה רע שהם עשו 17 מנדטים, רבותיי, הם הלכו הביתה. מי היה מאמין? אין מרץ, אין מרץ. אין מרץ, אין כלום. העבודה, 60 מנדטים, אין כלום. תראו את החרדים, כל הזמן אותו דבר. גימל, שעס, גימל. וכמה שהספידו אותם, יש להם תמיד את הבוחרים. למה? הרב עובדיה, אבל נפטר בני 10 שנים. הרב עובדיה פעם לא נפטר, הוא איתנו. אלא ראיתי את התמונה שלו, כבוד הרב, אין, הצבעתי, לא יכול, הוא משתכל עליי.
אתם יודעים מה שזה? אין לזה תחלופה, זה לא ייגמר. התהפך העולם, רבותיי, זה יימשך ויימשך ויימשך. הספידו את ש"ס אז שהרב נפטר, אמרו, לא יקבלו אפילו ארבע מנדטים, לא עמוד אחוז החסימה. קשקושים ובלבולים. למה שהרב נפטר אין תורה יותר? אז נשארה אותה תורה, ודואגים, ממשיכים לדאוג לתורה. וזו העבודה שלנו, רבותיי, ואני לא חושב שצריך לדסס בזה יותר מדי, אני אומר רק דבר אחד. נלך עם הקדוש ברוך הוא באש ובמים. אנחנו לא אנשים של מלחמות, ולא אנשים של ריב. אנחנו לא נעשה, כל החרדים שבממשלה, רבותיי, לא יעשו הדתה, ולא יפגעו באף אחד. לא יפריע לחילוני להיות חילוני. זה לא דרך של תורה. סך הכל, ידאגו לשכבות החלשות מה שהם לא עשו. ידאגו לאברכים, ידאגו למשפחות החלשות, ידאגו למעונות, ידאגו לדברים שצריך. הגיע הזמן, העם הזה סובל, שיבוא מישהו שירים את הכפפה הזאת, וברוך השם. אבל זה לא הגאולה שלנו. רבותיי, זה לא גאולה. אנחנו מחכים לגאולה, למלכות משיח, שיבוא במהרה ויגאל אותנו. אני יום אחד הלכתי באור יהודה, בזה אני מסיים, נתגש אליי מישהו. עוד הרב! תילוקן, שקתי מהאוטו. בוא, בוא שנייה! פלל, פלל שביבי יחזור למלוך עלינו! השם ייתן לך רפואה שלמה, היה מהבול. ביבי ימלוך עלינו, שימלוך עלינו, הקדוש ברוך הוא שיבוא משיח. כן, כן, אבל צריך אותו. אתם משוגעים, אנשים כבר איבדו את זה. תפסיקו עם השטויות, מה זה השטויות הללו? אנחנו מאמינים באנשים. רבותיי, אנחנו מאמינים בקדוש ברוך הוא. ואנחנו מייחלים ומצפים לגאולה שלמה שיבוא ויגאל אותנו הקדוש ברוך הוא על ידי משיח צדקנו, ישלח לו יהוה הנביא, בשרנו בשורת הגאולה. רבי אמן ואמן ואמן.